חלש היום, כי שר הרווחה ברח מהבית, הוא אפילו לא לקח מברשת שיניים איתו כנראה, ולפי זה שאין פה משטרה, הוא כנראה גם לא יגיע בקרוב. אז ככה, אנחנו פה נמצאים הערב בגלל שפני קיבלה אומץ והחליטה שהיא לא עוזבת לשום מקום בלי הילד שלה, ומאז אנחנו נמצאים איתה פה, זה היום, היום השלישי, ואנחנו מתכוננים להישאר פה, אנחנו מתכוננים להישאר פה כמה שייקח, עד שפני תקבל את הילד שלה, אבל זה לא נגמר בפני. יש פה עוד אמהות, ויש פה אבות שהתלבשו להם על החיים, שלקחו להם את הילדים. האבות והאמהות האלה נמצאים פה, והילדים שלהם נמצאים בלעדיהם. וזה לא נגמר בפני, זה התחיל בפני, ווואלה פני, אתה תיכנסי לספרי ההיסטוריה בסוף, תאמיני לי. אבל זה לא ייגמר. יש פה שר רווחה חדש, שר הרווחה חדש. שעושה, יצא בכל מיני הצהרות שצריך להפסיק את הוצאת הילדים, הוא יצא עם זה לתקשורת. אנחנו לא באנו לפה לעשות לו רע, אנחנו באנו לפה כי אנחנו רוצים ששר הרווחה חיים כץ ייפגש איתנו, ישמע את כל מה שקורה באמת במדינת ישראל ולא מה שמספרים לו הבכירים במשרד הרווחה, לא מה שהעבירו לו הקודמים שלו לתפקיד. במדינת ישראל 2015 חוטפים ילדים מהורים, דוחפים אותם לתוך מוסדות, לוקחים אותם לאומנה רק בשביל לתת לעמותות כמו אור שלום ומטב, בשביל לתת לגופים בינלאומיים כמו ויצו ו-SOS העולמית וכל מיני כאלה, לתת להם פרנסה. הם גוזרים קופון על הילדים שלנו. הילדים שלנו הם סחורה. הילדים שלנו הם שום דבר יותר מאשר כסף לבעלי ההון. הילדים שלנו, אנחנו לא נסכים שהמשיכו לקחת אותם. כולם יודעים פה שמשלמים למרכז חירום, למשל, על כל ילד 17,000 שקל בחודש. מה שהרבה אנשים מפספסים זה שלוקחים גם, משלמים כסף גם לאפוטרופה לדין, 1,000 וקצת שקלים כל חודש. 1,012 שקל. 1,012 שקל כל חודש. מה שכולם מפספסים פה, שילד שנכנס לפנימיה או לאומנה או לאימות, לא מבין מאיפה נפל עליו כל הסיפור הזה, והילד הזה מתחיל לבכות ולצרוח. אז הדבר הראשון שעושים זה דוחפים לו סמים פסיכיאטרים. והסמים פסיכיאטרים שדוחפים לו, מובילים ישר לדוח פסיכיאטרי. ופסיכיאטר מתייג אותו בשביל להמשיך לתת לו כדורים, הפסיכיאטר מתייג אותו כנכה פסיכיאטרי. ואז האומנה או האימוץ או המוסדות ניגשים לביטוח לאומי, מקבלים 3,000-5,000 שקל בחודש על הנכות של הילד, על הכדורים הפסיכיאטריים שמלכתחילה הוא לא היה צריך לקבל אותם בכלל. אז כל הדברים האלה יוצאים מהכיס שלנו, מהכיס של משלמי המיסים. יוצא מזאת שתבינו דבר אחד, אנחנו, כל אחד מאיתנו, כל מסכורת, כל שקל, כל מס שאנחנו משלמים על כל הלחם שאתם הולכים, טוב, לחם זה מסובסד, אז לא, אבל על כל צנצנת ריבה שאתם הולכים וקונים במכולת, אתם משלמים מס. המס הזה משולם בין השאר לעובדות הסוציאליות שחושבות שהן אלוהים. העובדות הסוציאליות האלה מקבלות את המסכורת מהכיס שלנו בשביל לקום ולחטוף את הילדים שלנו ולמכור אותם. הילדים שלנו נמכרים, אף אחד לא יכול לבוא ולייפות את זה. נגמר התקופה שאמרו זה לא סחר בילדים, זה לא עושה. לוקחים ילד מנקודה אחת מהורה, מעבירים אותו, לא משנה לאן, אם יש באמצע מישהו שמרוויח שקל, זה סחר בילדים. לקחת, העברת ילד מפה לפה, הרווחת שקל, אתה סוחר בילדים. לא יעזור שום דבר. אור שלום שבאים ועושים כל מיני פרסומים בתקשורת, ראינו בזמן האחרון מודעות בעיתונים, ילד מסכן מאשדוד, ארבע ילדים מסכנים, זה דברים שלא היו ולא נבראו. הילדים האלה אי אפשר, אף אחד לא יכול להוכיח, וכהוכחה, אבל בסוף כל כתבה הם כותבים, הם כבר יודעים מראש, הם כותבים, אנחנו עושים מפגש במתנס ככה וככה, אוקיי, בואו לעזור לילד. אז אני באופן אישי הלכתי לאחד המתנסים האלה באשדוד, ובעקבות איזשהו כתבה שהם עשו על איזה שתי ילדים מסכנים, עשו מהם אלוהים משמור. אני הלכתי למקום הזה לאשדוד, והם לא צייצו מילה אחת על הילד. כל מה שהם עשו זה גיוס הורי אומנה. אור שלום ומטב וכל האומנה
מקבלים, אני קראתי את המכרזים של משרד הרווחה, אור שלום וכל עמותות האומנה, רק לאתר משפחת אומנה, מקבלים קרוב ל-2,000 שקל פלוס מע"מ בחודש. כן, רק לאתר משפחת אומנה. זאת אומרת, עכשיו היה בעיתון על 4 ילדים מהצפון, אוקיי? הילדים האלה מעולם לא היו ולא נבראו, הם המציאו את כל הסיפור הזה, הם גייסו מעל 200 משפחות אומנה, זאת אומרת, הם השיגו 500,000 שקל לכיס של אור שלום על גיוס של מעל 200 ילדי אומנה, אוקיי? יש פה סחר בילדים. אנחנו לא באים בטענות לחיים כץ. חיים כץ, אתה בטח תראה את הסרטון הזה. אנחנו לא באים בטענות לחיים כץ, כי חיים כץ רק התחיל את הקדנציה שלו. אנחנו דורשים שמה שהוא בא ואמר לתקשורת שהוא יקיים את זה. אין לנו זמן, הרבה זמן עד שהוא יקיים את זה. כי נמצאות פה אמהות, נמצאת פה פני שלקחו לה את הילד. הילד שלה לא יכול לחכות עד שהם יעשו אולי עוד איזושהי ועדה ויראו מה קורה. הילד שלה כרגע נמצא במוסד ומסממים אותו, אוקיי? יש לנו פה את בתל. בתל, לקחו לה את התינוקת, לקחו לה תינוקת בת 4 חודשים, רק בגלל שלא היה לה 500 שקל לשלם חשבון חשמל. את מי עוד יש לנו פה? יש לנו פה את נטלי, שבראשון לחודש לקחו לה 3 ילדים. 3 ילדים, ככה, בלי צו בית משפט, בלי שום דבר, באו, שלפו אותם מהבית באמצע הלילה, גררו את הילדים על הרצפה ודחפו אותם למוסדות, גם הפרידו ביניהם, שזה הקטע היותר גרוע, הפרידו ביניהם. יש לנו פה, טוב, היא הלכה עוד עם המילוד, שגם הגברת שרבי והחברות שלה, יום אחד החליטו לשלוח את הילד לאבחון, סתם, לאן לאבחון? למכון שלם. למה למכון שלם? כי אבחון פסיכודידקטי במכון שלם, הם מקבלים הרבה מאוד כסף מאשר אם אני אלך לעשות את זה באופן פרטי. למה? כי זה הרווחה משלמת, מה אכפת להם? זה מהכיס של משלם המסים, מהכיס שלנו. ומכון שלם כותב בדוח מה שהוא רוצה. אבחון פסיכודידקטי אמור לקחת בין 4-6 שעות בכל מקום, כל פסיכיאטר שהתקשרנו ושאלנו אמור לקחת בין 4-6 שעות. הילד היה שם 20 דקות, אחרי 20 דקות הם הוציאו ספר של איזה 20 עמודים על הילד, בסוף צריך להוציא את הילד מיד, כן? ואז אני צריך להגיע למשרד הרווחה, ללשכה של, של אותם עובדות סוציאליות, ופתאום שהם רואים את מוטי לייבל, אז תשמע, אולי לא צריך להוציא את הילד, אולי אפשר לעשות לו אבחון בקהילה, אולי אפשר לעשות את הטיפול בקהילה. למה? אני בן אדם כל כך מאיים שאני רוצה את הילדים בתוך הבתים בחזרה, אצל ההורים שלהם, אז פתאום שמוטי מתערב, לא צריך ממש להוציא את הילדים. פתאום כשאני עושה, אז מה עם משטרה הגיעה? פתאום כשאני עושה הפגנה לאימא, בשביל אימא, נגד מול פקידת סעד, למחרת היא מקבלת את התינוק, פתאום דברים השתנו? הרי אני לא שולט במדינת ישראל. מה הוא אומר? מה קרה למשטרה? לא הבנתי את הקשר. לא משנה, נתח, זה התפקיד שלהם. בכל מקרה, זה השוטר שלנו, זה בסדר. בכל מקרה, טוב, תמשיכו כרגיל. אתה שומע את הווליום? לא, בכלל, לא. אתה לא שומע את הווליום? לא רוצה בכלל. אתה לא שומע את הווליום? אתה שומע את הווליום? כרגע לא לצעוק, ותעברו בבקשה. אתה שומע את הווליום? מה אתה רוצה לצעוק? הוא אפילו לא שומע. אתה שואל את הבדל שלי. לא, אתה אותו גם עם החלונות שלך מהלכים. תקשיבו ותקשיבו. בדיוק, אנחנו יכולים לצעוק יותר חזק. קדימה, כולם ביעד! אז אנחנו... עובדים! ילדים, כולם איתי! נחמה, נחמה, חכי. רגע. אין בעיה, אתה רוצה צעקות, תקבל צעקות. רגע, רגע, רגע. אין שום בעיה! נחמה, נחמה. מה? מה? נחמה, אבל תחכו רגע בבקשה. מה? רגע, תחילה, תעברו לצד השני, בבקשה. תעברו לצד השני, ועכשיו, אוקיי, אנחנו רצינו, דיברנו במגאפון בשקט, אבל אנחנו יכולים לדבר בלי מגאפון, לא בשקט, ואתה לא יכול לעשות שום דבר עם זה. איך אני בשבילך? אתה רוצה? מה אתה עושה? אתה באת עכשיו לחוף ונדבי. משטרת הרבה. רגע, רגע, רגע. מה קרה? כך. קח תעודת צור, תביא לי דוח. תביא דוח, אני הולך לצעוק פה כל הלילה. תביא לי דוח. לא, לא, קח, קח. תביא לי דוח. כן, לא, תקשיב, לא רק שתביא לי דוח, תביא אותו על כמה שאתה רוצה, ולא סופר את הדוח שלך, ואני מודיע לך שאני גם לא אשלם אותו.
יש המון ילדים, את חלקם אני אוהב, את חלקם אני לא מכיר, אבל מי לא שמע?